כנפיים של מלאך, כתבה וכזקן. לאימא, כסי נעימה ותני נשיקה לחלומות טובים. תני ליטוף, זה מרדים. אחת או שתיים, כך צונחות לי העיניים, ופתאום את אימא עם כנפיים. את אימא עם כנפיים קסומות, היודעת לעוף בתוך חלומות. אמא, יש לך כנפיים, את עפה כמו יונה, ובשמיים, אמא, את די קטנה. עכשיו את מבינה, רואה, אמרתי לך, את לא סתם אמא, את אמא, מלאך. לא היית בטוחה שאמרתי שאת יכולה לעוף כמו גדולה. ועכשיו שאת עפה, ספרי, האם אי פעם יהיו גם לי כנפיים כמו שלך? כי יש לך אימא כנפיים של מלאך.